Thank you, Tony, for your brilliant remarks. Maybe we are visible stars, but only during the night. But you are a visible sunshine during the day. And the Middle East needs a little bit of sunshine. Thank you so much. Nirbadai, Rabotai, Ididai. צריך לומר כמה דברי פתיחה בוועידה. המזרח התיכון סוער, התהליכים שמתרחשים מול עינינו אינם נעצרים. ועל כן עבורי, המתנה פסיבית עד שהאבק ישקע איננה אופציה. המחר מרגש ומסקרן אותי כל חיי. רק המוח האנושי מבורך ביכולת לדמיין מציאות שעדיין לא קיימת, לדמיין את המחר. ההיסטוריה אינה אבק, אלא רוח שאינה פוסקת מלנשוב. רבותיי, המזרח התיכון עדיין רוגש, הצעירים שהניעו את המהפכה טרם השיגו את מטרתם, שהם חופש, תעסוקה, ניקיון כפיים. צעירים אלה מהווים 60% מאוכלוסיית המזרח התיכון. איש לא יכול להתעלם מהם ומעתידם. האביב הערבי אינו בהכרח חורף ישראלי. האביב של נעורים הוא ברכה לכולנו. אנו מוכנים לתות כתף ולתת יד להצלחתם, לא מתוך התנסות, אלא מפני שאנו חפצי חופש. אנחנו למדנו לראות את גודלה של הדמוקרטיה. אי-הוודאות הינה חלק מחיינו. הנטייה לחכות בעיניים עצומות עד יעבור זעם היא נאיבית. ועל כן, ידידים, עלינו לחלום את המחר, וזה הדבר המעשי ביותר שישנו. מה שדרוש הוא תעוזה הדרושה להכריע גם במצבים של אי-ודאות. דרוש מצפון ערכי, מצפן המאפשר לנווט בתנאים של סערה וערפל, מצפן שטמונים בו ערכי המוסר של עמנו. שגלומה בו תמצית מורשת 4,000 שנות קיומיו של העם היהודי. אציין הערב את שלושת אבני היסוד של מצפן זה. הראשון, הערך המוסרי. השני, רדיפת השלום. והשלישי, אהבת הדעת. הערך הראשון מאפיין את ההיסטוריה של עמנו. העם היהודי שרד 4,000 שנות היסטוריה לא בגלל גודלו המספרי או עוצמתו הצבאית, אלא מפני שנשא בליבו את עשרת הדיברות. ילדי ישראל נולדים אל תוכנות של הנביאים, לעשות צדק, לא לפגוע ביתום, באלמנה, בחלש, בזר. כמה חודר לב חזון נביאי ישראל וכמה אנושי הוא בביטויו. ואהבת לרעך כמוך, לא תטה משפט גר יתום, כל ישראל ערבים זה לזה פדיון שבויים. הרי כולנו זוכרים את היום בו גלעד שליט שב הביתה. מדינה שלמה הזילה דמעה, דמעות של שמחה, גם כאשר ההכרעה הייתה קורעת לב. ידידים, ההכרעה מחייבת נחישות ונדיבות, אומץ לב וענווה.
היהירות היא יועצרה, השמחה לעד היא רישות. בנפול אויבך, אל תשמח. אבן היסוד השנייה היא רדיפת השלום. השלום הוא מסת נפשנו, גם האסטרטגיה המעשית שלנו. בתנאים של שלום אין גבולות לאפשרויות הפתוחות בפניה של ישראל לסגשג ולתרום. השלום יביא לביטוי מופלא את מאגר הכישרונות האדיר הקיים בארצנו. הוא רוצה לתרום, לא רק לסגשג לעצמו. עבורנו החתירה לשלום היא מימוש צו מוסרי יהודי עליון, אך הוא גם אינטרס חיוני, מרכיב מכריע בתפיסת חוסנה של מדינת ישראל. אין לשכוח כי כדי לעשות שלום, ישראל חייבת להיות חזקה. לא הייתי דוחף לפשרה היסטורית עם העולם הערבי אם לא הייתי משוכנע לחלוטין בעוצמתה של ישראל, גם להגן על עצמה וגם לשאת במחיר השלום. העיקרון של שתי מדינות לשני עמים הוא אינטרס ישראלי מובהק. זו הדרך לשמור על ישראל יהודית, דמוקרטית, אטרקטיבית. שלום ישראלי פלסטיני הוא הסיוט הגדול ביותר של האייתולות. הוא החלום הרע ביותר של אויביה המושבעים של ישראל. אני מאמין שאפשר לחדש את המסע ומתן עם הנהגה הפלסטינאית הנוכחית. נפגשתי בחודשים האחרונים מספר פעמים עם הנשיא אבאס ואנשיו. התרשמתי שכמונו הם זקוקים לשלום ורוצים שלום. מטעמים טובים שלהם. לשלום יש כמובן אויבים, בראשם ניצבים שליטי איראן, שהם הסכנה הגדולה ביותר לשלום האזור ולביטחון העולם. הנשיא אובמה מוביל עתה מהלך בינלאומי מורכב ונבון כדי למנוע את הסכנה הזו. קודם כל בעזרת מהלכים מדיניים וסנקציות כלכליות. אנו מקווים שמאמצים אלה יישאו פרי. לפני מספר ימים נפגשתי בארצות הברית לשיחה ארוכה עם הנשיא. התרשמתי שהנשיא אובמה ימנע מאיראן נשק גרעיני, ושאכן כל האופציות מונחות על השולחן. אבן היסוד השלישית היא אהבת הלימוד. היהדות מראשית קיומה מייחסת חשיבות עליונה ללמוד, להרחיב דעת. המורשת שלנו ממריצים אותנו לקרוא תיגר על מוסכמות. ביהדות יש פולמוס מתמיד בין דעות וגישות שונות, אבל מול סכנה אנו עם אחד. אני מעריך שהעשור הבא יהיה העשור המדעי והדרמטי ביותר שידעה ההיסטוריה האנושית. הוא יחשוף אפשרויות שהיום הן נראות כמדע בדיוני. טבעי שבני עמנו ייטלו בו תפקיד חשוב. זו שליחות. אני מעריך שהמחקר המדעי יתמקד בעיקר במוח האנושי. המוח האנושי עתיד לפתוח, עתיד בעצם לפתור את חידת עצמנו. כיום, כידוע, אנו יודעים יותר על המתרחש מסביבנו מאשר נעשה בתוכנו. אם נדע יותר על עצמנו, סביר שיקל עלינו להתנהל ביתר שליטה עצמית. בהיעדר שלטון גלובלי, שלטון עצמי הוא בעל ערך ממדרגה ראשונה. ידידים יקרים, אני משוכנע שהתבונה הקולקטיבית המופלאה
שיתאספו כאן הערב יחד, בוועידה שפניה למחר. תדע לאפיין את מרכיביו של המצפן הדרוש לנו כדי להוציא ולהצליח ולהביא שלום, לנווט נכון במסע המרתק לקראת המחר. אני מאחל לכל באי הוועידה דיונים מעמיקים. הבה נעיז לשוחח על המחר לא רק כמי שמנחשים אותו, אלא גם כמי שיוצרים אותו, וצועדים אליו על פי מצפן שיש בו צדק, אהבת אדם, תבונה וחזון מאחד. ברוכים תהיו כולכם. תודה.